בצל החדשות הערב לא צריך שוב להדגיש הרבה מאוד החלטות משמעותיות שנוגעות לכולנו נמצאות על השולחן בימים אלה. הערב אנחנו מציגים לכם איך מתקבלות חלק מההחלטות הדרמטיות בנוגע לקורונה, בלי נתונים הרבה פעמים, עם חצאי אמיתות וגם גמגומים של ראשי המערכת. הכתבה של ירון אברהם. המציאות תביא אותנו לסגר. רגע לפני שישראל נכנסת לסגר נושם בסופי השבוע והגבלות חדשות נכנסות לתוקף, שווה לתהות על מנגנון קבלת ההחלטות. אנחנו עושים הכל כדי להימנע מסגר מלא. רק לפני שבוע וחצי קיבלה הממשלה החלטה על הגבלות חדשות במשק, אבל אז התברר שאלו התקבלו על פי קריטריונים כלליים, ושהדאטה ברובה לא תוצרת ישראל. עדיין אין שקיפות בנתונים, עדיין לא מנותחים הנתונים בצורה נכונה שמאפשרת לנו לזהות מהם מקורות ההדבקה, עדיין אין הערכה של מהם ההתערבויות היעילות, ואנחנו צריכים להתבסס על נתונים מהעולם. השבוע הגיעו נציגי משרד הבריאות לוועדת הקורונה של הכנסת כדי להסביר מה עומד מאחורי ההחלטה לסגור את חדרי הכושר והבריכות הציבוריות. זהו המסמך שהוצג לחברי הכנסת, מקרי הדבקה על פי נושאים, 35 כאלה בחדרי הכושר, 35 מתוך 1,400,000 מנויים בישראל, כפול מספר כניסות בשבוע. וזה לא שיא הסיפור. מנהלת האגף לאפידמיולוגיה במשרד הבריאות, דוקטור אמיליה אניס, ציטטה מחקר מדרום קוריאה על הדבקה המונית שהחלה בחדרי כושר. אלא שאז התבררה העובדה הבאה. הדוגמה של המחקר מדרום קוריאה שעל זה הסתמכת ובעצם הבאת את זה כדוגמה, הוא מדבר על פעילות בתוך החדר כושר, אבל הפעילות שם היה פעילות אחרת, זה היה סדנה לריקודי סולוני. גם לגבי סגירת הבריכות הציבוריות, על סמך מה הוחלט על סגירתן, עם יותר ויותר מחקרים, כולל של ארגון בקרת המחלות האמריקאי, דווקא מעידים על כך שהכלור בבריכות גורם לנגיף לא להדביק ולא לפעול. בבריכות השחייה, הבעיה היא באמת בהתקהלות לא במים, אלא בהתקהלות בחוץ. אבל יש לך נתון שההתקהלות הזאת בחוץ בבריכות השחייה הביאה להדבקה? כמו שאמרת, יש לנו מידע אולי חלקי. וגם לגבי האזורים שהוכנסו להסגר, רב הנסתר על הגלוי. הסיבה היא, מרבית הקריטריונים מתייחסים לערים ולא לשכונות. מה לדוגמה אומר קריטריון של 50 חולים ומעלה בעיר, אם כולם מרוכזים בשכונה אחת? ובתוך כל מדיניות הסגרים וההגבלות נשאלת השאלה הכי גדולה. מה עושה המדינה כדי להיערך לגל הבא שבו יבוא, אם לא בזמן הקרוב, אז ודאי בחורף. תחנה לחורף, אנחנו משקיעים בזה הרבה. אני חושב שהדבר הכי דחוף בעניין הזה זה דווקא פחות נושא הבדיקות והחקירות האפידמיולוגיות, כי בחורף יהיו באמת מספרים גדולים מאוד של חולים ככל הנראה. אלו לא רק הבדיקות, אלא גם המערך האפידמיולוגי המקרטע. לישראל אין יכולת משמעותית לקטוע שרשראות הדבקה, אז המשק ייסגר ושוב ייפתח, ומה אז? על זה אין תשובה סבירה לפי שעה. פרופסור ברבש, אולי אחד הדברים המדהימים שנאמרו באולפן הזה, היו דברים שאלי וקסמן, פרופסור וקסמן, שמייעץ למל"ל, אמר ש-90% מהמידע לגבי הדבקות לא קיים. זאת אומרת, קיים רק מידע לגבי 10% מהדבקות, איפה הם התרחשו. זה די מבייש, מתסכל, שאנחנו כאילו אומת הסטארט-אפ, 5 חודשים בתוך האירוע הזה, ויושבים נציגי משרד הבריאות מול הממשלה, שצריכה להשתכנע והיא לא בקלות משתכנעת, ואין להם לתת נתונים שבאופן נורמלי, בכל מקום סביר, כשלוקחים את המטוש, היו שואלים, למה נחשפת, איפה נחשפת, מה הסימפטומים שלך? אין. ובגלל זה, בין השאר, אין לנו יכולת לתמוך החלטות, למעט היגיון וניסיון של מקומות אחרים, בנתונים של מדינת ישראל. חלק מההיגיון הזה הוא שמקומות סגורים מטבע הדברים נדבקים יותר. כשהממשלה בינתיים מחליטה להשאיר את מקומות העבודה פתוחים, איך אנשים צריכים להתנהל? הם מנהלים מספיק טוב במקומות עבודה? מקום עבודה הוא הופך להיות קצת על המדוכה בימים האחרונים, מפני שהתחילו לדבר על הדבקה טיפתית, שזה כמו שאנחנו עכשיו מדברים, שזה בדרך כלל הדבקה שבזמן שאנחנו מדברים, להדבקה אירוסולית, שזה חלקיקים יותר קטנים של הווירוס, שנשארים יותר זמן באוויר. כלומר, את נכנסת למעלית, כאילו מעלית ריקה, אבל מישהו יצא ממנה לפני דקה, וישאיר אירוסול. זה משליך גם על נושא של מיזוג אוויר, שאין עליו תשובה מה קורה. האם מיזוג אוויר שמשחזר את האוויר, יכול לעשות הדבקה? כנראה שלא, כי אם כן היינו רואים הרבה יותר הדבקות, אבל בלי שום ספק יש הוכחות לזה, שכשאת יושבת במסעדה ויושב על המסלול של זרימה של האוויר מהמזגן, מישהו שהוא חולה קורונה,
אם את יושבת על המסלול של זרימת האוויר, יש לך סיכוי טוב להידבק. והדבר הכי חשוב שאני רוצה להעיר פה, זה הערה מאוד חשובה, אני רואה אותה בפגישות זומיות או לא זומיות, שאני משתתף בהן לאחרונה. אנשים במשרדים חשים ביטחון מופרז, ולא מסתובבים עם מסכות. יש לנו היום 300 אלף איש במדינת ישראל, שהם מדביקים. אני מזהיר, אם אפשר להגיד ככה, בן אדם שיושב במשרד שלו לבד, שישב בלי מסכה. ברגע שנכנס אליו מישהו, אפילו שזה קשה, ואפילו שאתה עובד בחלל פתוח, שב עם מסכה. זה הדרך הכי טובה שלך להיזהר מהדבקה, ויהיו הדבקות גם במשרדים. דברים מאוד חשובים. פרופסור ברבש, תודה רבה.